טוב, אני הולך לגלות לכם את המגנזיום הטוב ביותר בעולם. מי שלוקח את המגנזיום הזה, בטח צרכתם בחיים שלכם המון סוגי מגנזיום. האמת היא, כל מה שצרכתם, לא רק שהוא לא עזר לכם, הוא גם גרם לכם נזק. זה לא היה מגנזיום. פה אני הולך להראות לכם את המגנזיום הטוב ביותר בעולם על בסיס אבקה. הוא לא זול, שזה מגנזיום דיספורל, לא זול בכלל. יש פה 24 שקיות של המגנזיום. זה עולה קרוב ל-100 ומשהו שקל. זה לא זול, 140-150 שקל, אבל אם יש לכם חבר קופת חולים, אז אתם יכולים להשיג את זה בקצת יותר זול, לא יודע כמה קניתי. בסביבות 56 שקל, אבל בבית מרקחת בפרטי זה עולה 100 ומשהו שקל, 140 שקל. אבל המגנזיום הזה, רבותיי, רבותיי, אני לא סתם אומר לכם, הוא על בסיס אבקה, זה אבקה, פשוט אבקה. כאבי שרירים, סחחורות, עצירויות, כל בעיה הוא פותר. זה אנשים מעטים יודעים על המגנזיום הזה, כי הוא לא משווק מספיק. קודם כל, כי יש מחסור, הוא בא מגרמניה, ויש לו פוספטים, יש לו פוספטים טבעיים מהאדמה. זה ממש אבן מסוימת מיוחדת באדמה שנגרפת ונסחטת. זה פשוט וואו, וואו. זה אי אפשר לתאר את זה במילים. סוף לכאבים ולאיסורים. כאבי רגליים, ברכיים, מה שאתם רוצים. מטורף. באמת, לחזור לגיל 10. עד כדי כך. שימו לב למגנזיום. אתם פותחים את המגנזיום הזה. שמים אותו בכוס. אתם רואים איך הוא מבעבע? כמו חומצתי. אני ממליץ לשתות אותו עם מיץ טבעי. אפשר עם מים, מה שרוצים. אני שותה אותו עם מיץ רימוני 100% טבעי. נערבב. ונשתה. וואו. וואו. נשאר עוד קצת. זה 140-150 שקל, לא להיבהל מהמחיר. אם יש לכם כרטיס קופת חולים כללית, אתם יכולים ללכת לבית מרקחת דרך הרופא או ישירות, תבדקו, אז יהיה לכם הנחה משמעותית של 80%. יכול להגיע ל-56 או 60 שקל, אבל זה שווה, וזה פשוט נותן אנרגיה. וואו, אני מתחיל לרוץ. הופ, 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 וואו, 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 וואו,